בשעה שעוברים עלינו מצבים נפשיים, רגשיים, לא נעימים, שזה כל מיני תחושות לא נעימות שעוברות עלינו. שאחד הדברים שעוברים עלינו היום זה הרבה מאוד כבדות הלב, אם זה מתגבר זה עצבות, עוד יותר מתגבר דיכאון, עוד יותר מתגבר ייאוש, ועל מי זה לא עובר בדור שלנו. כל כך הרבה דברים עוברים עלינו, ואנחנו רואים שאנחנו נמצאים בים סוער, ים סוער של עולם הרגש שלנו. גלים גדולים מציפים אותנו, לא נעימים. ודאי שאחד הדברים הכי גדולים שאנחנו נזכה לבטל את ההצפות, הגלים הסוערים של הרגש שלנו, הרגשות הלא נעימים. אחד הדברים שמאוד עוזרים זה שאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא. שאדם יודע יש מלך לעולם. אין פה אף אחד שעושה מה שהוא רוצה, יש בורא לעולם, יש מנהיג לעולם, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. אומר רבי נחמן, איך אנחנו זוכים, באיזה אופן אנחנו זוכים להשיב ללב שלנו שיש על כל דבר ודבר השגחה פרטית, שיש מלך לעולם, שמנהיג את העולם. יש כמה עצות, אבל אחת העצות שמאוד חשובות זה שאדם יכתוב על פתק מספר משפטים של אמונה, וכל אחד יכול לכתוב לעצמו מה שהוא רוצה. מספר משפטים של אמונה, כגון, אדם כותב, אני מאמין באמונה שלמה שכל דבר ודבר שקורה בעולם זה בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. משפט נוסף, משפט מספר 2, מהרגע שנולדתי ועד הרגע הזה, הקדוש ברוך הוא שמר עליי כל שנייה ושנייה. וכל המאורעות שהיו לי, וכל הישועות שהיו לי, זה הכל מהיה בסייעתא דשמיא ורחמים שהקדוש ברוך הוא שמר עליי. כי בדרך זאת, שאדם יכתוב 4-5 משפטים, וכל שעה להגיד את המשפטים האלה. פשוט לשנן את המשפטים האלה. על ידי שאדם אומר את המשפטים של האמונה, על ידי זה הוא זוכה להאיר את האמונה בתוך הלב. כי גם אם אנחנו מאמינים, אנחנו מאמינים בשכל, אבל אנחנו לא מרגישים את האמונה בלב. איך משיבים את האמונה? איך מאירים אותה בתוך הלב? על ידי שכל שעה אנחנו אומרים בין 3-5-6 משפטים של אמונה, ואומרים את זה, פשוט אומרים את זה, להגיד את זה. כן מרגיש, לא מרגיש להגיד את זה. הדיבור הזה, 5 משפטים של אמונה שאנחנו נגיד כל שעה, בוקעים מסכים ומאירים בתוך הלב שלנו את האור של האמונה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.